הנה, הנה, עידן, שמעת אותו? לא. יאמה, מי זה יכול להיות? פי... עדי, אם אני יודע שאתה עובד עליי, אני הורג אותך. הוא מקודם דיבר, תגיד לי מה, אתה נורמלי? אני יודע מי זה. מי זה? אולי אלעד? אלעד יושן. מי זה? עידן! עידן! תגיד מי אתה. עידן נחמיאס! תגיד מי אתה, תגיד מי אתה. אני עידן נחמיאס, מי אתה עידן? תגיד לי מי אתה, איפה אתה גר? מה אתה בא להפחיד אותי? מי אתה? שמע יא בן זונה, אני יודע שאתה מנסה לחקות אותי. אדיר, אל תאמין לו, אדיר. אני עידן נחמיאס האמיתי. אין זונה, מי אתה? מי? אתה לא מתבייש, אתה לא מזהה אותי? עדי. מה אחי, מה? מי אתה? אין לך בושה באלוהים עידן אם אתה לא מזהה אותי. מי אתה? עידן נחמיאס, מי אתה? מי אתה, איפה אתה גר? סתם מאוטיסט, זה אדיר, מה יש לך? בן זונה, עד לא תדבר בחיים על הבית. יאללה, אני מת באמא שלי. אני מת. Mag left the server.